שלום וברכה מוריי ורבותיי, ערב שבת שלום, שבת פרשת בהר ופרשתנו. הקדוש ברוך הוא מעדכן את עם ישראל על מצוות השמיטה. אז הוא פותח במילים בהר סיני. כלומר, השם אמר למשה בהר סיני את מצוות השמיטה. שואל רש"י במקום, מה קרה? למה דווקא על מצוות השמיטה נאמר שהיא נאמרה בהר סיני, והלא כל המצוות כולם נאמרו בסיני? עונה על כך רש"י הקדוש, שאומר הקדוש ברוך הוא למשה ומשה לישראל. כשם שמצוות השמיטה נאמרו כל הכללים והפרטים שלה בהר סיני, כך כל יתר המצוות נאמרו כל כלליהם ופרטיהם בהר סיני. והשאלה זועקת עד השמיים. ריבונו של עולם, גם אם זה נכון שכל המצוות כולם נאמרו בדיוק כפי מצוות השמיטה, מדוע נבחרה דווקא מצוות השמיטה להיות זו שתייצג את המצוות כולם? מדוע נבחרה להיות זו שכפי שהיא נאמרה בסיני, כך המצוות כולם נאמרו בסיני? שימו לב טוב, וזה כל כך נכון לשנתנו הזו, שנת השמיטה. שנת השמיטה מבקש הקדוש ברוך הוא מכל אחד מאיתנו, מכל אדם שיש לו שדה, לשבות, להפסיק, לא לחרוש, לא לזרוע ולא לקצור. מגיע האדם ואומר, ריבונו של עולם, איך אתה רוצה שיחיה? הלא השדה הזו היא מקור פרנסתי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה ל3 שנים. אל תדאג, כאשר תעבוד אצלי, כאשר תעשה את מה שאני מבקש ממך, תגלה שיש לך פרנסה בשפע, גם בשנה הבאה אתה לא עובד. ניסים ונפלאות יקרו לך. אומר הקדוש ברוך הוא לכל אחד מאיתנו, אותו נס ופלא שאני מבטיח לכל מי ששומע לי מצוות השמיטה, הוא אותו נס ופלא שיקרה לכל אדם שישמע לי, שישמור שבת, שיקבע איתי לתורה, שיעשה את כל הטעויות והאפשרויות במרכאות בכל הנוגע לפרנסתו, בגלל שהוא שומע לי, האבא הרחמן, יזכה ויראה איך אותה התחייבות שיש לי בשנת השמיטה תהיה גם לו. הגשמיות שלך לא תיפגע בקראו זה. שומרים לקדוש ברוך הוא, מאמינים לו, קופצים למים באהבה, ורואים עד כמה עושה הקדוש ברוך הוא לכל אחד מאיתנו את הקריאת ים סוף הפרטית שלו. ברכת שבת שלום וברכה מילים את כל זה ותחזוק ירמיה העולמי האוהב, מעריך, מוקיר, מעריץ ומה לא, וברוכים תהיו.